Pretty girl, say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan and take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. We rock it like we can. שלום לכם סטלנים שלי, מה הולך? בואו נשאל אתכם חידה. סבוד אותי וקודתי הלכו ליעמית הבא. אף אחד, הם היו בחוף, הם מפגרים, ישבו וזה, ישנו להרגילה. יואו, אתם לא מבינים מה קרה לי היום. היום אני הולך בסופר, תחשו מה אני רואה? מה אני יכול לראות? יש שם חד מוצרים, הם מפגרים, מה אתם... שנדמה מה הוא ראה, מה הוא חשב? האם הוא הלך וראה דברים? ראיתי מוצרים, אתם יודעים מה הולך בסופר היום? הלכתי, תחשו הייתי בקניון, מה היה שם? חנויות. אוקיי? איפה הביצה? יש שם איפה. עכשיו יושב באיזה חדר, אוכל בתחת, שתי כושים כאלה, שמים דבר כזה. אוכל בתחת, אוכל, ואנחנו פה וזה. יש זה שהוא לא יאכל בתחת לבד, קבלו את האוכל בתחת השני. איפה נראה ברנק הזה? לא, כנראה רק לסע, משהו. לא, ברנק שלישי. מה איתכם סטלנים שלי? מה? ספרו לי מה עשיתם בחופש. ישנתם, שתיתם, דרסתם, או סתם ישבתם בבית וצפיתם בתוכנית שלי, או יותר נכון בסרטון היחידי שלי. עכשיו, יש לי פה איזה חבר די-ג'יי, איפה הוא? אני לא מוצא אותו, הנה הוא. אתם רואים? זה סטלן נאמבר 1 ביפן. עכשיו, אתם יודעים מה הולך לעשות? תנחשו. עכשיו אתם בבית יושבים, כל צופה יכול לזרוק תשובה. אני אחכה פה 2 דקות ובינתיים נשים מוזיקה. אתם יודעים, נחשו בינתיים מה הולך לעשות. בחצי דקה קרובה. Pretty girl, say you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan and take you with me tonight. You stay, cause I'm your man. בטח ניחשתם בבית מה הולך לעשות בשבילי. מה אתם קופץ מהגג? הכניס זריז למשוגע, לקפוץ לסופר, להביא לי שוקוביס. אתם מבינים? ואתם יודעים מה הולך לעשות? להדליק לי סיגריה. אתם בטח אמרים עכשיו, סיגריה, איך לא ניחשנו, נכון? סטלן רק מעשן כל היום ושותה. אז עכשיו הולך להדליק לי סיגריה. אתם מבינים? יאללה, בחוץ שילך להדליק לי סיגריה, ברנש. כבר נחזור אליכם בפרק הבא, יהיה יותר מצחיק, יותר שמח, יותר כיף.